שלום וברכה, צופים יקרים, אנחנו נמצאים ביום חמישי, ד' בשבט, יום הילולת סידנא בבא בצלי, רבי ישראל אבוחצירא, זכותו תגן עלינו מקום ישראל, אמן. רבי בצלי נפטר לפני 36 שנה בדיוק, ביום ד' בשבט, תשמ"ד. יום שהסתלק הגדול והענק הזה לבית עולמו, והשאיר פה חותם ענק לנו, עם ישראל, בדור היתום הזה. כולנו יודעים מאות ואלפים של סיפורים ששמענו על גדולתו של הצדיק, בוודאי כמה שנספר זה לא ייגמר, ורב הנסתר על הנגלה. הדברים הללו רק צריכים לחזק אותנו, לראות מה זה אנשים שחיו איתנו, מלאכים, ממש בדור הזה, לפני מעט שנים, והם נמצאים בקרקע, אבל ראשם מגיע ממש לרקיע. ידוע סיפור שיום אחד הבבא סאלי נוסע עם הנהג שלו בדרך, ומלפניהם היה מסעית מלאה פירות. הבבא סאלי אומר לנהג שלו, בבקשה, אני רוצה בבקשה תפוח מהמסעית. אמר לו, טוב, הרב רוצה. הם מגיעים לרמזור, הנהג מצפצף לנהג מסעית, ואומר לו, אפשר בבקשה תפוח? הרב רוצה תפוח. ההוא לא הבין במה מדובר, מסכן. אמר לו, אתם, יאללה, דתיים, תלכו לעבוד, כל דבר אתם רוצים בחינם. לא הבין, סגר את החלון. הרמזור נהפך לירוק, הם יוצאים לדרך. אחרי כמה מאות מטרים שהם נוסעים ממש בסמוך למסעית, המסעית סוטה מהמסלול ונופלת לבד יענק. הנהג מסעית נהרג במקום. הנהג של הרב סאלי נבהל, אמר לו, הרב, הרב הקפיד עליו, מה קרה? אין לו חס לשלום שאני אקפיד על יהודי. אני אגיד לך, הוא מסכן, אני רציתי לעשות לו עסקה, אבל הוא לא עמד בזה. אני ראיתי מרחוק את המלאך המוות עומד מעל המסעית שלו, בא לקחת אותו. אני אמרתי, אם אותו יהודי יביא לי תפוח ואני אברך בברכה שלי, אני אסלק אותו וימנע ממנו עוצמת המוות. אבל מסכן, הוא לא מבין את הערך של הדבר הזה. מה אני אעשה? ניסיתי. הסיפור הזה מראה לנו לפעמים מה מעשה קטן של יהודי. אדם אומר, מה? סך הכל נתתי תפוח. מה יכול להיות? מעשה קטן, לפעמים אדם לא יודע איזה צרה חס ושלום נמצאת עליו, ועם דבר קטן, חסד, ברכה, משהו קטן, למנוע מעליו צרות ואיסורים. הבבא סאלי ידוע עם המים שהוא היה נותן לאנשים לרפואה, היה מברך את המים, והיה נותן לאנשים להיפקד, להיפטר ממחלות, מכל מיני צרות ואיסורים ודברים. פשוט מפליא, כולם יודעים את המעשה שהוא היה מסתובב עם הבקבוק הרק שלו, עוטף אותו ומוזג איתו, בקבוק שמספיק בקושי לעשרה אנשים, למאות אנשים, וזה לא נגמר. מאיפה בא הכוח הזה? הרי הסיפורי ניסים וישועות הללו יש למכביר. באמת, מאיפה זה בא? אנחנו כולנו חושבים שהבבא סאלי נולד הבבא סאלי. זו טעות גדולה. כשאנחנו מספרים סיפורי צדיקים, אנחנו אומרים, טוב, זה הבבא סאלי, מה אתה רוצה? הוא נולד הבבא סאלי. זו טעות. הבבא סאלי נולד ישראל, אבוחצירא, ילד רגיל, ודאי שהיה לו נשמה גבוהה, אבל הוא לא נולד הבבא סאלי. הוא נולד ילד רגיל שהחליט שהוא רוצה להיות הבבא סאלי. שהוא רוצה לייעוד שלו. הוא עמד בניסיונות, עמד בקשיים, עשה צומות, ציגופים, תעניות. מה לא הוא עשה? לא מגיעים לדבר כזה כל כך גדול לבד. אף אחד לא קם בבוקר עם ג'לביה ומתחיל לברך. אנשים רוצים להיות עשירים, אבל אף אחד לא עושה בשביל זה על מנת להיות עשירים. אדם רוצה להיות צדיק. אישה רוצה להיות צדיקה. אבל האם באמת אנחנו רוצים מספיק בשביל זה? אנחנו פשוט מוכנים להיות צדיקים. אנחנו מוכנים לקום בבוקר ולקום עם ג'לביה ולהתחיל לברך. אנחנו מוכנים לקום בבוקר עם להיות ביל גייטס ולהתחיל להיות מיליארדר וחלק צ'קים. לא, בשביל זה צריך לעבוד. הבבא סאלי מלמד אותנו, תראו, אפשר בדור כזה יתום להגיע לגדולות ונצורות. זה לא מדובר פה לפני 300, 400, 500 שנה. מדובר פה משהו סמוך ונראה שבן אדם מלאך היה פוקד עקרות, מרפא חולים, ניסים ונפלאות, ניסים גלויים מעל דרך הטבע. אנחנו צריכים להמשיך בדרכו, לדעת, היום הזה זה יום מסוגל. כמו שהגמרא מביאה שצדיק הולך לבית עולמו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לדעת ללמוד ממעשיו, לדעת כל אחד לקחת משהו קטן שהיה בצדיק הזה ולקחת אותו איתנו, להמשיך את הדרך שלו. זה לא רק ביום האמיתה שלו, גם היום. אחרי 36 שנה, מוטל על כל אחד ואחד איתנו, רבי ישראל אבוחצירא, אני מדליק נר לעילוי נשמתך הטהורה, ותעתיר בעדי לפני הקדוש ברוך הוא, בזכות שאני מתחזק, בזכות שאני מתחזקת, בדבר פלוני, בדבר אלמוני. בבקשה, תעתיר בעדינו בתפילה לפני שוכן מעונה על בריאות, הצלחה, פרנסה, נחת מהילדים, זוגיות טובה. כל אחד לפי העניינים שלו.
היום הזה זה יום מסוגל לישועות, יום מסוגל לברכות. כולנו ננצל אותו להתחזקות, לקחת לצדיק, לחפש בסיפורים הללו על הצדיקים, על גדולי ישראל, משהו שאנחנו יכולים לקחת איתנו, לא להגיד איזה צדיק הוא היה, כל הכבוד לו. זה לא המטרה. המטרה היא ללמוד מהמעשים שלהם. אם כולנו נלך בדרך הזאת, להמשיך את מורשתו, ללכת בדרכיו, זה מה שהוא רוצה מאיתנו. לא רק להגיד איזה צדיק הוא היה, שזה מחולל ניסים, זה לא המטרה. אם נעשה ככה, בוודאי שנזכה בעזרת השם, שרבי ישראל אבו חציר בן אישה יעציר בעדנו, בעד כל עמו ישראל. אמן, כן ירצון, חזקו ונמצאו.